הטרגדיה שהייתה במירון והטרגדיה שהייתה בירושלים, יש איזה מכנה משותף מסתורי שעובר בין שניהם. האנשים פשוט נפלו אחד על השני ורמסו אחד את השני. זו הייתה צורת הפטירה, זו הייתה צורת הפגיעה. היה שם דריכות ודריסות ופשוט הכל קרס, אז ככה זה היה. אנשים נפטרו עם דריסות ומאוד לא נעים. הצדיקים דיברו שזה היו נשמות שהגיע זמן קיצם, הם היו כפרה לדור. זה לא הנקודה שאני בא לדבר עליה עכשיו. אני רוצה להתייחס לצורה של הפטירה, שצדיקים כבר העירו את זה, שאלוקים מדבר אלינו פה. מדוע זה היה בצורה כזו? מדוע זה היה בצורה כזו של דריכות? מה הנקודה? מה המסר פה שאלוקים מסר בצורה הטרגית הזו? ובכן, מי שיש לו טיפה של שכל מבין. אלוקים שונא שדורכים. אנחנו הגענו למצב, לתקופה, שזה לא משנה אם אני דתי או חילוני, אבל אנשים לא כל כך מחזיקים ראש בנקודה הזו שבורא עולם מאוד מאוד מקפיד לא לדרוס על השני, לא לדרוס את השני, לא לרמוס. אז תגיד לי, הרב, מי דורס? מי רומס? נו בואו לא נהיה תמימים, בואו נהיה קצת אמיתיים, בואו נסתכל, תסתכלו לי בשחור של העיניים מה שנקרא, ושכל אחד יגיד לי, אני באמת לא דורס אף אחד. אתה לא צריך לדרוס עם הרגליים, אנחנו דורסים עם הפה. אנחנו רומסים אנשים בתגובות שלנו. הצעקות של הבן אדם, ההקנטות, ההשפלות, אדם מעליב, משפיל, מקנית. אתה לא צריך להיות דתי בשביל להבין שזה צורה של חיה. ואתה לא יעזור לך להיות דתי אם אתה לא תתאפס בדברים האלה. כי אצל בורא עולם אנחנו יודעים גם שביום כיפור, אותו יום מדהים שמחפיר על כל החטאים וכולי, כולם יודעים את זה שבאדם לחברו, זה עד פה אצל בורא עולם. יום כיפור לא ימחוק את זה. לא יעזור לך כלום, אתה יכול להיות מה שאתה רק רוצה, יקראו לך הרב הזה והזה, אם הבעיה, יש לך בעיות עם באדם לחברו, אתה הסתבכת ובגדול עם בורא עולם, הסתבכת. הוא לא מוחק את זה יום כיפור. וזה בעיה. ובורא עולם לא מוכן לוותר. במצד שני בורא עולם מבטיח הבטחות אדירות, אם אנחנו כל אחד מאיתנו יתפוס את עצמו ויזהר זהירות עצומה בכבוד של השני. להיזהר, לחשוב שהשני זה גדר חשמלית, לחשוב שהשני עכשיו זה בור תאום פעורה, להיזהר, את רוצה להגיד מילה לבן אדם, תחשבי, תחשוב רגע לפניכם, מה אתה אומר? אתה גורם לו לחייך? אתה גורם לו עכשיו לצחוק, מה אתה עושה עכשיו? או שאתה גורם לו עכשיו לעצבים, או שאתה גורם לו עכשיו למרירות, אתה גורם לו עכשיו לעצבות. אנשים הרי כל כך פגיעים וכל כך רגישים, ובפרט בתקופות האלה, שהכל כל כך קשה וכל כך מעיק, והעצבים כל כך מתוחים. ודווקא בתקופות האלה בורא עולם דורש פי חמש זהירות. הוא אומר, אני לא אמחל ואני לא אסלח על זה. כי מישהו מקפיד עליך, אם מישהו נפגע ממך, את בבעיה. אם לא תפייסי אותו, זה לא יעזור שנבקש סליחה ממנו מאלוקים. ודאי שאם אני חטאתי, פגעתי בבן אדם, אני צריך לבקש סליחה גם מאלוקים. הוא ציווה לא לפגוע, אבל גם הבן אדם שפגעתי. ואם כבר נפגעת, מישהו פגע בך, אז נכון, זה קשה מאוד, את צודקת, אבל בואי, אני מציע עצה נפלאה, בוא תשחרר, בוא תמחל, בוא תוותר, תגיד, אלוקים עשה את הכל, אלוקים סיבב את הכל, אני כואב לי, זה אני, מפריע לי, הציקו לי, נכון, אבל אני מוותר ומוחל וסולח. ומה? וכשאדם עושה את הדברים האלה, מוותר, מוחל וסולח, גם בעולם יודע להגיד, גם אני מוותר, מוחל וסולח, ומי מאיתנו לא צריך את זה. וכשאנחנו לא נזהרים בדברים האלה, אז פלא שיש כאלה צרות, אז פלא שיש כאלה דברים נוראים. זה צדיקים אומרים, זה המקובלים אומרים על הדברים האלה בעולם, לא מוותר בשום צורה ואופן. לא יעזור שום דבר מה שנעשה. אני מציע לכולם, דווקא עכשיו בתקופות האלה, דווקא עכשיו שהכל כל כך מסוכן וגועש ורועש בכל הארץ, הנושא הזה של באדם לחברו זה סוג של שכפ"ץ, זה סוג של הגנה. כשאנחנו נזהרים בפה לא לרחל על אף אדם בעולם, לא לדבר על אף אדם, כלום. אתה רוצה להגיד מה? מה אתה הולך להוציא מהפה עכשיו? אז אתה צחוק, אל תצחק, אל תרחל, אתה צודק עם מה שאתה אומר. האיש הזה אי אפשר לסמוך עליו, אתה צודק, אבל זה בדיוק מה שאתה אומרת, לא לדבר. את מה שאתה אומר, אתה צודק, אתה אומר את כל האמת, הכל נכון. אי אפשר לסמוך על אבי כזו ואמא שלה כזו וכל המשפחה שלהם, את צודקת לחלוטין, אבל זה בדיוק מה שאלוקים כתב בתורה, לא תלך אחרי בעמך. שאת אומרת את האמת, לא שאת לא משקרת. מי שלומד את ההלכות היהודיות שיש קשורות לזה, מבין מה שאני מדבר.
הנושא הזה הוא לא קל, כי היצר החזק מאוד, היצר הלא פרייר. השטן יודע שגם אם אנחנו נשמור שבת ונעשה את כל המצוות, אם אדם לחברו יהיה דפוק, אז המצב שלנו יהיה עוד יותר דפוק. אז אנחנו נלחם עם כולם. זה הזמן שכל אחד יתנו ירים את העיניים לשמיים ויגיד, אבא, אני מתחילה מחדש. אבא, אני עכשיו תופס את עצמי, נזהרת קודם כל בבית, אם זה אישה נשואה, להיזהר בכבוד בעלה, אם זה אדם נשוא, להיזהר בכבוד אשתו, כבוד הילדים, הילדים זה לא פח השפע שלך, זה אתה לא יכול להגיד מה שאתה רוצה, לצעוק מתי שאתה רוצה, ממש לא, זה רק פקדונות שפקדו אצלך, זה במשפחה הסובבת, זה אצל החברים, זה אצל המעסיק, אצל העובד, אצל סם ידידים, להיזהר בכבוד, להיזהר לא לדבר. אנחנו נעשה את זה, תדעו לכם אחים יקרים, אנחנו פשוט מקיפים את עצמנו בהגנות אדירות, כל אויבי ישראל לא יוכלו לעשות כלום. אנא ואנא ואנא, שתפו את זה בכל מקום אפשרי. אנא, אני מתחנן, זה לא מסובך לשתף. אנחנו משתפים, אנחנו נוכל להגיע לכל יבשות העולם. אתם יודעים מה קורה עם יהודי העולם? כל יהודי העולם יתחו לשמור את הפה שלהם, לא לדבר על אף אדם בעולם. אם כל אחד יזהר בכבוד של כל אחד. אתם לא יודעים מה שאנחנו עושים, אנחנו מצילים לא את יהודים בארץ. רוב היהודים לא גרים בארץ. היהודים בחוץ לארץ מסתכלים עלינו ואומרים, מסכנים היהודים בארץ, אינתיפאדה. הם יותר מסכנים. הם הרבה יותר מסכנים מאיתנו, הסכנות שלהם הרבה יותר גדולות. המקום הכי מוגן בעולם ברמת העיקרון זה ארץ ישראל, ברמת העיקרון. שמה, אומללים מאוד, שמה המצב הרבה יותר מסוכן. הם יודעים את זה, הם יודעים את זה שהם צריכים כולם לחזור לפה, להגיע לארץ. כשהמלחמות העולמיות יפרצו, כל אחד שם יצריך הרבה עזרה מהשמיים, הרבה זכויות, אבל הם יתחזקו באדם לחברו. הזכות הזו לבד, יש לה כוח להגנה והצלה ברמות הכי הזויות שיש. אז אנא לכם, עכשיו בשניות אלה, שכל אחד ישתף, יעשה את השיתופים בכל הקבוצות, יעביר את זה בכל מקומות האפשריים, ואנחנו נביא את הגאולה ברחמים עצומים ממש. בהצלחה.